תיכנסו לערוץ, אל תהיו מאכזבים, תפעילו את הפעמון, 5, 4, 3, 2, 1, 0. עשיתם את זה? בואו נמשיך. יוסי וראובן. אני יודע שיוסי בן ראובן. שימו לייק. עשיתם? לא עשיתם, שימו לייק. יופי, עכשיו תרשמו לערוץ, מדהים. ועכשיו תפעילו את הפעמון. לא שם, שם. יופי. שיר. גם אתה, תודה רבה. פעמון, עשיתם? נרשמת לערוץ? לייק. כל הכבוד! וחברים, בואו נתחיל בבלוג פתיחת מתנות, ובואו נראה לכם. לא, זה הכל של הרמקולים שלי. תקצר, בואו נראה לכם בסוף הסרטון, תשארו עד הסוף. הופה! אוקיי, אז חברים, בואו נתחיל מהמחזיקים. בואו נתחיל מהמחזיק של המצלמה. אוקיי, תראו. תראו כאילו אני מצלם. מה זה באמת? מה זה? זה עם פנס? עם מלא. סמאו. זה מטורף. טוב, אז את כל המתנות פתחנו פה. אוקיי. עכשיו, אבא שלי הביא לי גם 20 בת, שזה 2 שקל, אבל זה מגניב. 20 בת. מה זה? זה כמו נזירים. הוא הביא לי עוד 4 בת. נשים את זה פה. וחברים, המחזיק מפתחות הבא. טום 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 סעור. מה זה הכפתור הזה? אומייגאד! יואו! חברים, תראו איזה מגניב! יואו! וואו! תראו! וופ. חברים, כמובן שבא לכם לא לפנות עליי. תופעו תאילנד. בסוק. תודה. וחברים, הבא שלנו סטיץ. תשמעו, זה יפה. בטירוף. מה זה בטירוף? בטירוף אני אומר לכם. בטירוף. טוב, חברים. ונעבור עכשיו לא, אוזניות. וואו. חברים, אני אפתח את זה ואחזור. אוקיי, חברים, פתחתי את זה. בואו נראה איך שמים את זה. שמים את זה מעולה. חברים, שמים את זה מעולה. טוב, בואו נחזיר את הכבל ונשים בצד. עכשיו נלך אין לי מושג מה זה, אבל ההורים שלי לא יגנו לי סתם דברים. טוב, בואו נפתח את זה. חברים, אם מישהו יודע מה זה, שיכתוב לי בתגובות, כי אין לי מושג מה זה. מה זה? רגע, אני רואה שיש פה מחזיקים, רואים? אתם רואים את זה? וגם פה יש. הנה. זה בטח לטלפון! הבנתי מה זה. יואו, אבל זה אחד מקצועי. אם הבנתם מה זה, תרשמו לי בתגובות. טוב, חברים. יאללה. חברים, זה לטלפון. חבל שלא פתחנו את זה מקודם. הייתי צריך צלם. אח שלי לא רצה. למה? הוא עוסק במתנות שהוא קיבל. וואו! חברים, שמעו, יש לי כאן כפתור. אני לוחץ עליו. ראיתם? אני לוחץ עליו, ונפתח את זה ואז אני פותח. שנייה, בוא נראה אם זה עומד טוב. זה עומד מצוין, אבל זה מאוד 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 עדין כנראה. וראיתי שיש פה גם סלט. חברים, שמעו, אני אתחבר לסלט הזה.
ילך לבדוק איך מתחברים בזה, ויחזור עליכם. אז חברים, הבנתי איך מתחברים, חיברתי אותו, בואו נדליק אותו. רגע. וואו, חברים. אני הכל. וואו, אני יכול לעשות פה בהכל, אבל אני לא צריך את זה עכשיו. אז אני אשתמש בזה בסרטונים אחרים. בסלט, אבל מה שכן, וואו, וואו, וואו. רגע. תראו. שנייה. אני טיפה יוריד את זה. וואו! חברימוס! אני פתוח לרווחה! וואו! אז חברים, עכשיו נעבור לפרס הבא שלנו. כמובן שאנחנו נצלם עם זה. בואו נעבור לפרס הבא שלנו. זה תיק. אני לא יודע, כלומר כזה, עם קרם לידיים. יפה. מה זה כן? נראה לי הם לא היו צריכים לקנות את זה. תראו את זה. תראו, זה פשוט נפרם. תראו, אומייגאד! זה לא נפרם, זה תיק. זה תיק! לא, רגע. תיק? תסתכלו! חברים? יואו! טוב, נשים את זה גם בצד. מטורף לגמרי. חברים, בואו נעבור לדבר הבא שלנו. כיסוי עיניים. בואו נראה אם זה מחשה טוב. וואו, חברים, זה מטורף! אני לא רואה עם זה כלום. כלום. בואו נשים את זה גם בצד. וחברים, אבא שלי קנה לי, הוא הראה לי, זה אמור להגן על טלפון ועל כל מיני דברים כאלה. אני לא אשתמש בזה עכשיו כי אני באמצע סרטון, אבל זה מטורף. מכניסים מכאן. נראה לי, כן. מכאן. לכאן. חברים, זה מטורף, ואני אשתמש בזה בפעמים אחרות. וחברים, בואו נעבור לדבר הבא. נראה לי זה רשתית או רק זבובים, לא יודע. טוב, בואו נפתח את זה. מה זה? מלא! זה לייזר! חברים, תסתכלו. תראו, קבלו. מה לעזאזל? שנייה, אבל נראה לי אמור להיות לזה מתן אפשר. לא, תראו, זה בטריות. זה בטריות. הנה, זה מתן! וואו, חברים! טוב, נשים את זה כאן. חברים, לא, וכנראה אפשר גם לשים בטריות מכאן. לא. מעניין מה זה... זה כאן... אתם יודעים שזה אמור להגיע עד לירח? אני אלך לבדוק ויבוא, אוקיי? חברים, זה מגיע עד... לא, הירח. זה באמת מטורף לגמרי. זה אמיתי מגיע עד לירח. אני אעשה לכם איזה סורט פעם אחת. אולי היום, אם יהיה לי כוח. לא יודע. אני לא אעשה את זה עכשיו. כי אנחנו באמצע סרטון. למרות שאני יכול, אבל אין לי כוח. אני בעצם בלי כוח. אתם יודעים איך התעצבנתם? יש כמה ילדים עם הדרובים בבית ספר שאני שונא אותם. בוא, לא שונא. לא מחבב במיוחד. טוב. הדבר הבא שלנו זה לגו. כן, זה לגו. לגו של אריומן. תראו. סופר מריו יש לי. את הסופר מריו יש לי. אוקיי. בואו נפתח את זה. אוקיי. כמובן שיש לי הוראות בתוך הקופסה. נראה לי כן, יש לי הוראות בתוך הקופסה. נשים את זה בצד. ולדבר הבא. וואו, מי זה בא?
פיקצ'ו. יש לגו גם של פיקצ'ו. יש לגו של קפטן אמריקה. יש של באז סנטור. יש גם של ספיידרמן. וחברים, כמובן שזה לא נגמר. לפני הקצב בוי, אני אפתח את המתנות גם של אח שלי, נכון? בוא נלך לקרוא לו. טוב, אז חברים, הנה אח שלי היקר, והמתנות שלו. חברים, ואני צריך להראות לכם מתנה אחת. רק רונלדו. קיבלתי כמו שלא מעיל חורף כזה. אני יכול להסתובב את זה מתי שאני רוצה לשחק כדורגל, כאן בבית. אבל לא נפתח אותו עכשיו. אני קיבלתי אחד ירוק. ואתה גם לא תפתח אותו. יאללה. וחברים, הם גם יותר גדולים מה קיבלת, בוא, עשה. מה זה שמי, כאילו, הם יודעים מה זה ירד שלהם. אח שלי פותחים פה, שמים פה את הטלפון, ואז כאילו, מלא. סוגרים, וזהו, כאילו, לא באמת. זה מה שהראיתי לכם, זה כאילו, זה המחזיק, אבל הדבר הכי טוב בעולם, הדבר שיגל הכי אוהב, הם קנו לו אוזניות של עזוב את זה, קבל את זה. וחברים, אני התחננתי לה שעדיין לא נפתח את זה בשביל הסרטון, נכון יגל? מה? התחננתי לה כדי שלא תפתח את זה לסרטון. אבל פתחתי. פתחת כבר! זה המקרה. בסדר, אבל לא הסתמסת בהם עדיין. לא הסתמסת בהם עדיין. לא. אוקיי, הוא לא הסתמס, אבל הוא כאן פתח. טוב, בא לך אתה לפתוח אותם? בוא תפתח. מלא. שימי זה פה. עדיין לא לפתוח את האפל וואץ'. מוכן? לא, יגל, תראה להם. שנייה. מה תראה להם, אחי? בואו, חמודים, בואו. חברים, זה האוזניות החדשות של אפל, אתם מבינים כאילו? בואו כבר תראה את עצמי, מה אתה מראה את הפרצוף? בואו כבר. וואי, יגל, הנה, תראה להם. אין לי את קוד עליהם. תראה להם על המיטה, תראה, נו. ככה כאילו, איך פותחים את זה? חכו. זה... פתח את זה כבר. פתחת את זה פעם אחת, לא? פתחת את זה פעם אחת. כן, אבל... תבין, אני אפתח לך. לא, הנה. תפתח את הקופסה. הנה. אומייגאד. קבלו. חברים, זה נראה הנה טוב. שמים, פותחים, לוקחים את זה, שמים ככה, לכיסה ארוכה ואתה שומר... איך אתה יודע שזה... אז הסתמסת בזה, מה? איך אתה יודע שזה עושה את זה? הסתמסת. חבר מסתמס, אבל... מה אני אעשה? זה החזר. זה היה מפתה, זה היה מפתה. כן, וואלה. כמו בחלצוצים שעשית לאופירה, מפתה על גנב לו את כל החלצוצים. טוב, חכו שנייה. חברים, לא, אין סוללה, לא משנה. חברים, נעבור לאפל וואץ'. אח שלי, רק... רגע, איפה האפל וואץ'? נו. הנה. רואה מול העיניים, חברים, מול העיניים. חברים, אפל וואץ', אני אפתח אותה. מה זה האוזניות הגרועות האלה? זה לא אוזניות גרועות! זה שלכם אוזניות מטורפות, זה לא נושאים גרועות. טוב חברים, אני אפתח את האפל וואץ' שלו. חכה שנייה. בואו נראה. באמת. איך גילית שזה שעור? לי לקח חצי לגלות. טוב חברים. אני מבין את הדברים האלה, אז אני אלחץ לחיצה ארוכה כאן, לא על העיגול. אוקיי, זה נדלק. את זה פתחתי, כן? בלי קשר, בלי קשר שאתה אין סוללה חברים, אבל נתן את זה. וחברים, הוא כמובן תיק כמו שלי. ידעת שזה תיק ככה? ידעת יגל? לא, אז לא ידעתי, פתחתי את זה 10 פעם. נו באמת, למה תמיד פותח את הדברים? תדע, יש לך בעיה? אנחנו מחכים. טוב, חברים, הוא גם אתה מחכה, כי אתה פרייר. הוא גם קיבל כיסוי עיניים. וחברים, כמו שהבטחתי לכם, הקצב בוי. טוב, חברים. אתה מפונק שהרב רני תמיד נוקר. זה לא הרב רני הביא לי את זה. טוב, חברים. אני אעצור את זה.
האפל, הקופסה, הילה נחמדה. בבקשה לא לגעת לי בזה יותר בחיים שלך. טוב, כל הדברים שלי, אתה לא נוגע בהם יותר. הנה, רואים? וזה היה חד פעמי. ללחוץ. בשביל הסופים. רואה, זה כאילו מגיע לכאן, אני צריך ללחוץ. אם יש ערבי, Level 1, ready, go! וואי, אני לא מצליח. טוב, חברים, הבנתם את הסרטון? די, נו, חברים. נו. שימו לב, הוא מתחיל לסיים סרטונים והוא עובד איתה. ביי. וכמובן חברים, אתם הייתם וזה היה ולוג מטורף. לא. יאללה ביי. הוא עובד איתה. לא עובד.